אתה נשמע כניסה לבית הכנסת, יחד עם אנחנו עושים עכשיו ביחד עם כל הקהל, עם כל הלב, עם כל התובנה. גם בהצלחת המשפחה, ובנבחרת בעיקר, ולשלום כל חיילי מדינת ישראל. עושה עכשיו קבלת אורחות שלהם, עם כל הלב, עם כל הכוונה ובעזרת השם, ונכניס בעזרת השם בספר התורה החדש, עם ישיבת נטלי, לאה, רוחמה, אספלורי, מרים, רוח אדוני כניחרת בגן עדן. אנחנו עכשיו בעזרת השם, ותקבל אורחות שמיים, בכוונה תחילה בעזרת השם. שלום, תתחיל לשמע ישראל. אחד. שמע ישראל, אדוני תעצור את ההגדרה אצלך, אנחנו נעשה, רבי אליהו גבילי, שבעזרת השם, בעתיד, השם משפחה היקרה, גם תקרא את חלק מהקריאה כל שבת בעזרת השם, נכון שלום? כל אחד תיקח חלק, ורבי אליהו יעשה את ההמשך, לספר התורה החדש, השם הוא האלוקים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. עכשיו, לזקן חברי בית הכנסת, שהוא נמצא איתנו, רבי אהרון גלם, בעזרת השם, השם הוא האלוהים. הוא האלוהים, אדוני, הוא האלוהים. אלוהים, אדוני, הוא האלוהים. ומי שמקבל במיוחד את ספר התורה, שסידר לו מקום יפה בעזרת השם, ועבד איתו, יחד איתו היום, בתוך בית הכנסת, השם מלך, בנימין דוידי. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך, לעולם ועד. רבי אשר אמזלג, שמחזיק את שיעורי התורה במשך כל השנה, זכה את הנסתרת, עבוד השם משיח. אנא אדוני יושיענה, אנא אדוני יושיענה. רגע, איפה איציק בנו? איציק עלה למעלה, רבי ישראל שמקטט רגליו כל השנה בעזרת השם, שידאג לספר ולספרים וכל מה שצריך לבית הכנסת מתוך בריאות וחתונת ילדיו עוד השנה, ולכל מי שצפוף לשידוך עוד השנה בעזרת השם, משפחת חטב, משפחת אלוש, יעקב יד, כל עם ישראל. אנא אדוני הצליחנה, אנא אדוני הצליחנה, אנא אדוני הצליחנה, אנא אדוני הצליחנה. יש לנו את החזן הידוע, רבי רפאל אבישי, השם מחייהו וזכהו, וימשיך בעזרת השם עוד להענים את קולו,
איתנו עכשיו, בעזרת השם, את העניין שאנחנו עושים אותו גם כן בשמחת תורה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. רבותיי, אנחנו נכנסים בעזרת השם לבית הכנסת. אנחנו עושים בעזרת השם שהשבע התקפות האלה שלא עשינו כמו שצריך בשמחת תורה נהיה סיום לכל מלחמות, לכל צרות עם ישראל. אנחנו עולים למעלה כולם, עושים ביחד בניגון ובשמחה את השבע התקפות עם הספר החדש. בכבוד. נשיב ודאי. נשיב למעלה, כמובן. ציון לדור ודור, הללויה. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך. ציון לדור ודור, הללויה. מזמור לדוד, עפו לאדוני ונהנים, עפו לאדוני כבוד ובעוז, עפו לאדוני כבוד ושלום, עפו לאדוני. מיקרופון אלחוטי בבקשה חזרה לרכב.